חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. חג שמח! חג שמח! חג המכבים, כן? מכבי חיפה ניצחה, מכבי תל אביב ניצחה. גם בכדורסל מכבי תל אביב ניצחה בליגה. וגם כן. הפסידה כבר באיטליה, לא? יאללה, באת לבאס מה אתה, אנטיוכוס רז, תן בפתיח. רבי שמח וברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט הכי מגוון שיש, פורשים בשיא. ערב טוב, ערב טוב לכולם, ולוי, בוא נציג את האורח הראשון שלנו. את מי אתה מציג? אתך, לביא, מה שלומך? אותך? אני חב? בסדר גמור. אני התרגשתי, אז באתי לביא, לביא, לביא. לבי. <חזר, <חזר, חזר מהגלות, כאן שם, כאן מה, שם. מה שקר, עכשיו, מה עכשיו מה אתה כאן, כאן. עכשיו, עכשיו, עכשיו אתה כאן. כאן. עכשיו אני כאן. מה שלומך? בסדר לך. גמור. איך עבר החודש האחרון? מטורף. מטורף. יש לך <ק> המון סיפורים, אתה תרחיב בהמשך? המון סיפורים, הרבה בקליין, אבל uh, נתמצת את הכל על uh, העניין. חייב להגיד שהתגעגעתי אליך, ובכלל כל הצוות פה התגעגע אליך. שזה בעצם אני <עניב> והמוח. המוח, <עמוך> <עמוך> ערב טוב לך. <עמוך> <עמוך> שלום לכם>, לכם! חג שמח. חג שמח, חברה אוחנה. <עמוך> פרק 80! פרק <עמוך> 80! <עמוך> 80 פרקים, <עמוך> אני סובר אותך! פרק 80 של פורשים בשיא. כמה בסטטיסטיקה אני לי פה? 40. Uh, אני צריך לבדוק את זה סטטיסטית, אבל סטטיסטיקה אחת בטוחה, ב-100% מהפרקים, אני ומודן היינו פה. נכון, תמיד היינו פה. Uh, ונהיה ש... פה. ונהיה פה ונמשיך להיות פה. Uh, ולא בזום, ולא בוואטסאפ. אתה רוצה, לה... אתה רוצה לס... אתה. להזכיר קצת למאזינים כל מיני דברים מגניבים, אבל uh, יש עוד איזה משהו נחמד השבוע, נכנסנו לעשרת הפודקאסטים. המובילים של הספורט, נכון, האחרונים שנשארו ברשימה. הישג גדול, נכנסנו לגמר בעצם. נכנסנו לגמר ו... והכל הכל הכל בזכותכם, כי מי אנחנו בלעדיכם. בתחרות הפודקאסטים של גיק טיים, שהם עושים בכל שנה, נכנסנו לעשירייה בין כל הגדולים, גם אנחנו גדולים. גם אנחנו גדולים, אז, חד משמעית. Uh, אז ההצבעה נפתחה ויד, uh, עד הראשון לינואר, אז אנחנו כמובן נשמח אם תפרגנו לנו שוב, תצביעו עבורנו, ומי יודע לאיפה נגיע שם בדירוג. ומי אתה בלעדיהם. זה נכון. Uh, בוא נספר מה הולך להיות היום. יאללה. אז אנחנו נדבר על ליגת העל, אני ולוי, ככה קטפייט. עדיין לא. עדיין, עדיין לא. לא. עדיין, עדיין לא. לא. מתח... מתחממים בדצמבר. מתחממים בדצמבר. אתה יודע בדצמב. איך מודן פה התרגש, כל המונדיאל הוא רק חיכה שתחזור ליגת העל של הכדורגל שלנו. חשבתי שכל חייפ. המונדיאל הוא חיכה שאני אחזור, לא ליגת העל. אני חיכיתי לביתר חוזרת. האביה <laughs> <laughs> של ניקולסקו, אספריה בעננים, ביתר נראית פשוט נפלא. פעמיים שלוש שלוש, מה אתה רוצה יותר טוב מזה? ליגת העל, מטרפת. המחזור הכי פורה מאז חזרת פגרה כלשהי. לדעתי מחזור הכי פורה מאז... מאז 2015, לגמרי, כבר נדייק. רציתי להגיד, מאז ומעולם. מה עוד? מונדיאל, נעשה קצת סיכומים, נפרגן לארגנטינה, נפרגן למסי, נפרגן גם לצרפת. גמר בלתי נשכח, ענק, מה שהלך שם. מה נעשה, נעשה קצת יורו ליג, כדורסל ישראלי, נסגור בהימורים הפינה של התותח. אבי. עשיתי אותך, כוכב אחד עשיתי. בסדר, כוכב אחד, אבל עדיין אתה... מודל מתקרב, מתקרב אליך. אתה בפור גדול, נשמה, זה שלך, זה שלך. אתה בפורמה. אבל בוא נגיד ככה, אנחנו לא נוותר. לא נוותר. אף פעם לא. זה אין עד הסוף. עד הסוף, עד הסוף. אז אנחנו רוצים להתחיל עם שיא שבועי. אני אתחיל, ככה בקצרה, ככה בכמה מילים. אנחנו ניגע בזה גם בליגת העל, להביא 3-3 בין נס ציונה לקריית שמונה, בקריית שמונה. מיד לאחר המשחק. הבנו שקורצקי מתפטר, לא פוטר, מתפטר. אחרי כמה ימים, ניר ברקוביץ' מתפטר, לא פוטר, מתפטר. ניר ברקוביץ' עובר לקריית שמונה, ואנחנו מחכים שקורצקי אולי יעבור... אלה ציונה. אז הנ... שמע, יותר משיא כזה, אני... שלוש שלוש, שני ממונים מתפטרים. לא פוטרו, מתפטרים. אבל קורצקי, אתה יודע, למה? וניר ברקוביץ', אנחנו יודעים. אני לא יודע למה, תסביר לי למה וגם למאזינים שלי. נרחיב על זה אחר כך אבל הוא לא ניצח סיבוב שלם. נכון, זה נכון. זה מקצועי נטו. במקרה הזה זה מקצועי נטו. זה ששירת סקילות. יש שאומרים שלא אומרים את המשפט הזה פה. אבל כן, קורצקי לא הצליח לנצח, דיר ברקוביץ', כמו שאמרנו, גם לא מצליח לנצח באמת. מאוד מאוד התקפי. כיף לראות את הקבוצות שלו. זה מה שאיזי אוהב. אבל לא מספיק נקודות. לא מספיק נקודות. והוא הלך לקריית שמונה עם שכר הרבה יותר טוב ממה שהוא קיבל אצל נט ציונה. אז בוא נראה מה יהיה שם ובוא ציונה אולי יעשו את המשחק כיסאות הזה. אולי קורצקי יתנחם בנס ציונה. אה, חזר עם המשחקים מילים שלו, כאן, שם, זה, אתה רואה? יפה, יפה, שיא שבועי, אבירה דוחנה המוח, הבנתי שיש לך שניים. יש לי שניים. אז אחד, מדליית זהב של ברוך שמיילוב, בטורניר המאסטר שמתקיים בירושלים, בג'ודו כמובן. שמאיילוב לא, אנחנו יודעים שבגברים ראינו שהג'ודו שלנו לא הביא יותר מדי הישגים אבל הוא בין המובילים בקטגוריית גודל שלו ובטח בין נפריית ישראל אבל הוא שיחק אותה ביג טיים במשקל שלו את 66 קילוגרם ee, יופי של הישג שאפו לברוך ee, גפן פרימו אגב הייתה קרובה הפסידה בקרב על הארד אבל הישראלים אתה אוהב את גפן פרימו גפן פרימו היא אחת הפייבוריטי היא וגורבנקו זה באותה רשימה. אז uh, כל הכבוד לג'ודו שלנו ונקווה שיהיו לנו עוד מדליות ביום שנ, שנותר. נאמבר 2. ואם כבר uh, הזכרנו את גורבנקו אז נלך לבריכה כי הייתה פה, הייתה לא פה, הייתה אליפות עולם uh, לבריכות קצרות בשחייה באוסטרליה ויש לנו עוד כוכב חדש שמתגלה כל פעם אנחנו פה מחירים. רואים שמות, שמות חדשים שעולים אז הפעם יש לנו את uh, ג'ורדן קרוקס שהוא בן 20. והוא הוכתר כאיש המהיר בעולם, הוא זכה בזהב ב-50 מטר חופשי, שזה המקצה הכי מהיר בבריכה. מאיפה מגיע קרוקס? ממדינה שבעיקר שומעים אותה בהקשרים של העלמות מס והלבנת כספים וכאלה, מאיי קיימן. מכיר את זה המודל? לא. אז אני אספר לך שאיי קיימן זה 70 אלף איש, סך הכל גרים שם. איפה זה נמצא? זה נמצא באזור הקריבים, אזור טוב כזה, אזור נחמד. הרבה ים. אז תחשוב שמ-70 אלף איש... ירח אל... דבש, נראה לי נהדר שם. כן, כן. אז 70, מתוך ה-70 אלף איש הוציאו אלוף עולם, שהוא האיש הכי מהיר כרגע בעולם. מה תגיד על זה? מדהים. בסדר, באורוגוואי יש שלושה uh, מיליון תושבים והם אלופי עולם פעמיים. כן, אז... אבל בוא, 70 אלף, אתה יודע מה זה, זה בוא נגיד זה טבריה וחצי כזה? טבריה וחצי זה יש להם. ויש לא. להם אלוף מושב, עולם. מושבת כנרת. <laughs> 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 טוב, בסדר גמור. <laughs> לפני <laughs> שנעבור <laughs> לשיא השבועי <laughs> <לשבוע laughs> <לשבוע> של לביא, <laughs> <laughs> היה ראיתי פשפשתי בדפים שלך עוד טיפ טיפה וראיתי עוד איזה משהו קטן אין לנו פינה של NBA אבל בוא נפרגן רגע להזכיר? לניקולה יוקיץ' יאללה בשביל אלץ לא? בוודאי בוודאי <מגיע> חובה בקטנה. אז ניקולה יוקיץ' זה, זה שהוא עושה טריפל דאבל זה לא משהו שהוא אה, מאוד אה, חדש. משחק מפלצתי. אבל הוא עשה טריפל דאבל של 40 נקודות 10 אסיסטים אבל לא פחות מ27 ריבאונדים. מפלצת. זה, זה קבוצה שלמה לא תמיד עושה 27 ריבאונדים. והוא הראשון שעושה טריפל דאבל כזה מאז וויל צ'מברלן ב-1968. ה-MVP של העונה שעברה, לא יודע אם הוא ה-MVP של העונה הקרובה, אבל אין ספק שהוא אחד השחקנים, אפילו שעדיין אין לו תואר אליפות, הוא אחד הגדולים בהיסטוריה. הוא הגדולים. לא היה הגדול. כדבר הזה. מדהים, מדהים, מדהים. לוי, התגעגענו. בניחוחות המונדיאל, אני רוצה להכתיר את השוט הכי יפה שהיה בטורניר הזה. ספר לי עליו. וזה לא מסי והגביע, אלא אמבפה חולף ליד הגביע. אמבפה. מלך השערים, שלושה ארבע גמר, לקח את התואר, כתף את התואר, מקבל את נעל הזהב. ראינו בטורניר הזה מלא שחקנים שקיבלו את ה-MVP של המשחקים עם פרצוף איכה, ולראות את זה בפה עם פרצוף איכה, עובר ליד הגביע, אחרי שהוא כמובן האלוף העולם היוצא. זה השוט, לא יודע להגיד אם משמח או עצוב, אבל זה אחד השוטים הכי עוצמתיים שראיתי בטורניר הזה. לגמרי עוצמתי. אחריו כמובן מסי והגביע, אבל מסי בלי הקיפטן. חה. <חל> מה החלבישו אותו שם? וואו. תשמע, הצגה. בסדר, הוא היה חייב להסכים לכל. היה לו קר. הוא היה חייב להסכים להכל. היה קר באיסטודיון. קטרים האלה... הוא בשביל לקחת גביע היה שם כל דבר שהיו אומרים לו. זה נכון. טוב, בסוף זה, קטר זה, אתה יודע, זה של פריס אנד ג'רמן. בדיוק, ברור. מי ששם מה. לו את הקרויט הזה, גם שם לו עוד איזה 200 אלף מיליון מיליון, לא משנה. יד <ש> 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 רוחצת יד. יד. כסף לא חסר שם, העיקר הוא לקח את הגביע, כמו שאומרים. נדיין על זה בהמשך להביא. ליגת העל, אתה רוצה קצת? יאללה קצת הרבה. קצת הרבה יאללה קצת הרבה בוא נתחיל דווקא. 6-3 ביתר ירושלים מנצחת את מכבי נתניה. איך מכבי נתניה מקבלת שישה שערים איך נגמר 4-0 מחצית איך נהיה 4-3 בשנייה וחצי איזה טעות פטאלית של אדן קרצב לקבל כרטיס אדום מיותר. חסר אחריות. <PR> אני לא רוצה להשתמש במדינות מותות אבל כאילו איך אתה עושה דבר כזה למה חבל. זה לא שחקן ששווה 2.5 מיליון יורו. בסדר עזוב אותי עכשיו מסכום זה לא שייך. זה השחק שהוא רוצה. הוא פתח את המחצית הש חבל ילד חבל חבל אתה חשוב על המגרש אבל גם ההתפרקות הטוטלית הזאת של נתניה אחרי האדם, בום ישר גולים דיף, מה קרה מה קרה מול ביתר שזה קבוצת הגנה הצגה, טובה. הצגה של ניקולסקו רביעייה בישול אחד גול אחד קצת מגעיל הגול שהוא הגיע מול השאר לבד הוא עצר וחיכה יש שיגידו הוא חשב שזה נבדל די. אבאלה מספיק עם השטויות, גלגל את הכדור, הכדור לשער ותמשיך לשחק, לא יפה, לא משחקים ככה, לא מכובד, מגעיל, רוץ לקהל המהמם שלך שיושב ביציע ומעודד אותך בטירוף, רוץ אליו, מה אתה עושה? ואתה אחרי זה גם הולך ומקליט את הקהל של נתניה, מגעיל, לא לעניין, אספריה כמובן, כמו תמיד, משחק נהדר, ירדן שועה, כמו שאמרנו לוי, משתפר ממשחק למשחק, היה לו שניים, שלושה בישולים, משחק מעולה שלו, בית"ר ירושלים נראה טוב. אני אמרתי, אמרתי כבר בתחילה, אז מה יעצב את ההגנה? הוא קיבל פה שלישיה, הוא נתן שש. בסדר, אבל קודם כל עיצב את ההגנה, הוא נתן ארבע במחצית. אנחנו לא יודעים מה היה קורה עם קרטר ולא מקבל אדום. הם קיבלו, נכון, זה היה יכול להגיע לשוויון ואולי מהפך. במשחק הזה נטול הגנות, זה היה יכול להיגמר הפוך. זה כנראה יכול לקרות, אבל אני אומר שבמחצית ביתר הייתה בארבע אפס, והיא הייתה הגנתית טובה, היא הייתה חזקה הגנתית, ויצאה להתקפות המהירות שלה, עם שני סילונים, עם שואה, שמדברים על הקופסה כל הזמן. ש--- הקופסה הייתה מחוברת ונתן משחק מצוין מבחינתו לדעתי הכי טוב שלו בשלוש שנים האחרונות. וזה אחרי הרעיון שראיתי איתו שבוע שעבר שהוא דיבר על זה שהוא התבגר ועשה שטויות. אז הוא מתבגר. ועכשיו הוא בדרך הנכונה. אז הוא מתבגר. מקווים בשבילו אנחנו רוצים בהצלחתו בסוף. לבית"ר ירושלים יש יופי של שלישייה קדמית. גם שועה, גם אספריה וגם ניקולסקו, בינגו, בינגו, בינגו. שלושתם טובים, זה לא קבוצה שאמורה להתחרות על הירידה בינינו, למרות שחשבתם ככה. מסכים איתך, לא לא אני כבר לא שיניתי לא את ה... לא אמורה להתחרות על הירידה, וגם מה שיש בהגנה ובקישור, לא רע בכלל. לא רע בכלל. זה, זה מספיק טוב בשביל שהקבוצה הזאת תסיים. ומכבי נתן לי, בוא נגיד עליה, איך מקבלים שישה שערים במשחק? לקבל מבית"ר, עם כל הכבוד למה שהזכרת עכשיו, להתקפה, לקבל שישה שערים. לא יודע מה קרה לנתניה היא באה היא חזרה במומנטום טוב שהיא סיימה יצא איתו לפגרה מאז שקוז'וק עשו את הבדיקה זה קוז'וק קוז'וק לא קוז'וק, קוזוק. זה קוז'וק קוז'וק אז זה קוז'וק אמרנו שהוא ייצב קצת את נתניה הנה קיבל שישייה וגם כמו שאמרת אחרי שקרצב הורחק גלבוב הבלם שם עשה טעות פטאלית מסר את זה לשחקן של בית"ר. אלה דברים שאתה לא, זה לא הגנה של ליגת העל, זה משחק נרפה של נתניה. אני באופן כללי חושב שגלבוב הוא לא ברמה מספיק טובה. אבל הוא לא ברמה, וגנדלמן לא ברמה, ורד שלמה לא ברמה, ואף אחד לא ברמה, מקבלים שישה שערים ככה, רביעייה במחצית בקלות. זה התפרקות של נתניה, לא מוסבר איך הם הגיעו בכלל למצב הזה של לקבל שישה שערים. איך בית"ר מגיע למצב שמקבל שלושה שערים מיד בפתיחת המחצית. זה לא שישה שערים כמו לקבל ארבעה במחצית. הארבעה במחצית יותר מהדהד מטוטל שישה במשחק. נכון, כי שזה היה 4-0 במקור, אז בסוף זה נגמר 6-3, אולי זה קצת ייפה את המצב, אבל 4-0 במחצית. בוא נגיד שלצופים בבית נהנו מכדורגל טוב, הרבה שערים. נהנינו. כל לו המחזור משחק. הזה. בוא נעבור לעוד משחק הזה שהיה לנו, אז דיברתי על זה בשיא השבועי, נס ציונה שיחקה בקריית שמונה, נגמר 3-3, פעם 2-0, מהפך 3-2, בסוף קוטע להם פנדל 3-3, הרבה שערים, שני המאמנים מתפטרים, הולכים הביתה עכשיו אתה יודע מערבבים את הקלפים מערבבים מערבבים עכשיו הגלגל מסתובב גלגל המזל עד שזה ייפול על הבא בתור לקריית שמונה כבר יש מאמן ניר ברקוביץ' רגע יש על המדף גם את קורצקי עכשיו וגם את סילבס. וגם את אלי כהן השריף לא? לא הזכרת אותו. גם את אלי גוטמן הרס"ר. תראה באמת סילבס וקורצקי זה נראה שתי האופציות הכי טובות אבל אני רוצה להגיד על זה משהו. אחד זה איזי שרצקי שיאמר לזכותו שהוא אמר גם אחרי המשחק שהוא לא מתכוון לפטר את קורצקי ומבחינתו הוא ממשיך והוא גם חיזק את הקבוצה בפגרה הזאת הוא החתים שלושה שחקנים זרים אבל בסוף קורצקי החליט לעזוב וזה בסדר אבל איזי להזכיר לכם שבתקופה של ברק בכר שהוא החליט לפטר אותו זה קרה בעקבות זה שהוא גילה שהוא בשיחות עם באר שבע בזמנו. נכון. ועכשיו הוא עושה את אותו דבר שבגללו הוא פיטר מאמן, הוא לקח מאמן שמאמן קבוצה כרגע בליגה, והוא עשה... דיבר איתו תוך כדי שהעונה רצה. אז איזי, מצד אחד אתה משחק אותה אולי איזה גיבור או כזה שהוא מאוד... <ש> הולך <ש> לפי החוקים מצד שני, עשית את אותו דבר. למה שעשה לך ברק בכר, אז זה קצת אני לא אוהב. לגמרי. ולגבי ניר ברקוביץ', הלכת לקבוצה שעל הנייר היא כרגע פחות מתחת לנס ציונה בטבלה, קבוצה במשבר מאוד גדול. יש בה פוטנציאל נגיד זה לקרית שמונה אני חושב בניגוד לנס ציונה יש פוטנציאל יותר גבוה מה אתה חושב כצופה מהצד הוא הלך לשם כי הוא חושב שהיא קבוצה יותר טובה ויש לו יותר סיכוי להישאר איתה ליגה לא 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 או כי הוא מקבל שם הרבה הרבה יותר כסף כסף נקודה הבנו שזה בסביבות הפי שלוש עם מה שהוא מקבל בנס ציונה אנחנו יודעים שאיזי משלם הרבה מאוד כסף לא פרופורציונלי בכלל למה שהם מקבלים פה מאמנים בסקאלה הזאתי. וזה נטו כסף לא, מישהו צריך גם לממן דירה בפריפריה אז איזי מממן גם את זה. הוא מהמסכורה. נכון חלק מזה אתה צריך לגור בקריית שמונה זה חלק מהתנאי סף שלו. אבל בשביל ניר ברקוביץ' אני יכול להבין קשה לסרב להצעה של כסף מצד שני אנחנו זוכרים גם את המקרה שהיה לו עם חדרה. לפני שהתחיל העונה שהוא עבר לחדרה ואחרי שבועיים אחרי... חזר לנס ציון כן, ואז הוא חזר לנס ציון. היה אז... לו גם את אום אל פחם לפני כן ל-24 שעות ובמשחק, ניר ברקוביץ', יודע... לא סתם עשו עליו את הדמות בבובה של לילה שהוא כזה מדלג ממקום למקום. אני חושב שגם בשבילו לקריירה שלו עתידית כדאי שהוא יתייצב הוא עשה שנה שעברה נהדרת עם נס ציונה וגם עכשיו נעדרת. גם עכשיו נס ציונה נראית לא רבה בכלל משחקת התקפי נכון נכון וזה כנראה שהוא מתוייק כמאמן התקפי מאוד עזר לאיזי לקחת אותו. לביא שתי הקבוצות האלה עד הסוף אה, במאבק ירידה חד משמעית כן. אבל יש עוד קבוצות בוא נגיד יש פה עוד קבוצות שבראה כן? לא אמרתי יורדות אמרתי לא בוא נדבר על עוד שתי קבוצות שיכולות להיות שם בסיטואציה כזו או אחרת שלוש שנים בין הפועל תל אביב להפועל חיפה כן לפני שאתה מדלג אני חייב מילה ליוני סטויאנוב הזכרנו אותו שבאר שבע עשתה רכישה טובה והיא לא השאירה אותו והשאילה אותו לנס ציונה זה יופי של שחקן בנבחרת בולגריה וחבל שהוא לא יהיה בנבחרת שלנו כי הוא פוטנציאל חבל על הזמן גם שער גם בישול. הוא משחק נהדר, שחקן ברמה גבוהה, אז למה הוא בבולגריה? כי לא זיהו את הפוטנציאל פה בארץ. לא זימנו אותו לנבחרות, וחלק מהבעיה שלנו זה לא לתת את הצ'אנס לצעירים ולראות באמת זה שחקן, לא, שחקן... זה לא שחקן זה רק לציין, זה לכן אתה חושב שהוא איזה שחקן שהוא יכול לא, לעשות אבל פה אבל איזה שינוי כזה אורחב? לא, שחקן שחקן גלוח, אבל זה בדיוק העניין של שחקן שלא בקבוצות הגדולות. ברמה. הוא לא היה שחקן בקבוצות הגדולות. שחקן גדולות. ברמה? כן? כן. אה. אני זה לא לא שהוא משחק בקבוצה קטנה זה לא אומר שהוא שחקן לא טוב. הוא אחלה שחקן, אהבנו אותו לראות אותו בכפר סבא, אבל בוא נירגע, לאט לאט, עדיין לא ראיתי אגב, לא יותר מדי. לא רק הנבחרת, באר שבע, זה ששחררה אותו, נתנה לו להיות מושאל, גם היא לא בנתה עליו, היא רואה אותו כמשהו עתידי. אבל אם אתה רואה אותו כמשהו עתידי, זה אומר שאתה כבר עכשיו גילית בו את הפוטנציאל. אוקיי, אז בוא נראה את הפוטנציאל בהמשך. כרגע אני לא רואה יותר מדי, מודה ומתוודה. אה, והלוואי ואני גם אתוודה, והוא יצליח. אלווי. אלווי. הפועל תל אביב, הפועל חיפה כמו שאמרתי מקודם, 3-3, עוד משחק משוגע. הפועל חיפה מובילה 2-0, היא לא מסוגלת לנצח, הפועל תל אביב חוזרת יפה מאוד, אבל כדורגל לא טוב של הפועל תל אביב, לביא. כרגיל. כרגיל. לא דראפיץ' לא מצליח לייצב יותר מדי לא, את לא, ה... לא, מה, מה, מה הם עשו שם בפגרה, הפועל תל אביב? חשבתי שהם באמת יחזרו מהפגרה הזאת ויראו משהו אחר, אבל אני לא, לא ראיתי שום דבר מהפועל תל אביב. תסביר לי את זה, למה ניב זריאן צריך לשבת בספסל? למה? שחקן מוכשר לא נכנס עשה שני שערים כאילו זה שחקן שחייב לפתוח שני שערים ולא מול בית"ר ירושלים <laughs> אני לא יודע דראפיץ' היה צריך באמת אה, לפתוח הרבה יותר התקפי בטח מול רוני לוי שהוא הכי הגנתי בארץ רגע אבל רוני לוי שים לב אתה אומר שהוא הגנתי אני גם אומר שהוא הגנתי גם הוא, משל, הוא אומר שהוא הגנתי שלושת המשחקים האחרונים קיבל חמישיה מנס ציונה בגביע טוטו קיבל רביעיה משפרעם. ועכשיו קיבל שלישייה איפה זה... ההגנה של רוני לוי לא זה בסדר הוא יכול לקבל גולים זה לא אומר שהטייטל שה שלו הוא לא הגנתי. אבל שמע אבל הוא גם כבש באותה מידה. במשחקים האלה לא, אולי לא הוא בונקריס, משנה פאזה. זה הגנתי זה לא בונקריסט זה הגנתי כמה כמה כמה, כמה במשחק מול נס ציונה שהוא ספג חמש כמה הם הפקיעו. זה הם... היה חמש ארבע נראה לי. אתה מבין אבל גם להפקיע הם מפקיעים אז הוא כבר לא הגנתי. יש לו שחקנים מוכשרים בהתקפה אין ספק. הטייטל של ההגנתי יכול להיות. לא אז בוא נשנה את זה כי הוא גם מפקיע הרבה יחסית בתקופה הזאת, גם מול שפרעם זה היה 4-4. נכון. וגם 4-5 וגם 3-3 אני אומר זה לא רוני לוי ההגנתי ולא רוני לוי ההתקפי אלא רוני לוי המאוזן. אבירן מה נגיד על דרפיץ׳ אז אמרנו ניב זריאן צריך לפתוח לא פותח. אליאם קצנפולסקי שפרגנו לו. ברמות בנבחרת בקיץ פתאום נשכח על ידי דראפיץ' בכלל לא משחק לא מובן בכלל ההתעקשות על קלטינס באמצע שלא קל... תורם יותר מדי קלטינס כל משחק גול עליו לא תורם יותר מדי ובכל זאת תמיד פותח בהרכב לצד אייבנדר אליאם פשוט נשכח מה... ועידן ורד שחוץ מלהחמיץ ממצבים קורצים לא עושה שום דבר הכי טוב הכי טוב על המגרש במשחק האחרון נקודה. הכי טוב אבל, על המגרש. אבל אדם לא מסוגל לשים גול. בסדר, הוא עדיין היה טוב. הוא עדיין היה טוב. הפועל תל אביב הייתה חסרה, הייתי שם ליוס, אבל היא קיבלה את קיץ גנדים שחזר, וכבר חזר לא מזמן, הוא גם היה פגרס מודיאל. קיץ גנדה היה בהפועל חיפה לפני איזה כמה ימים? היה בהפועל חיפה לא לפני כמה ימים, אבל היה. היה גם בסחרית. נאכזב מאוד ראפיג' והפועל תל אביב, אנחנו כל הזמן אומרים שהסגל שלהם שווה פלייאוף עליון. אבל אין תוצאות. ועוד דבר קטן, לפתוח ביחד עם... אה, אתה יודע שהקבוצה כרגע במשבר, ולא הולך לה, והם נראים לא טוב, והם עפו לפני שתי דקות נגד עפולה בגביע. אתה פותח עם אה, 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 ישראלוב ועם למקין, וקונטי יושב בספסל. שים להם אבא לאדם, מישהו אחראי טיפ טיפה. אתה משאיר שתי בלמים, ילדים בני 18 לבד במשחק הזה, שהוא הכי אחראי, שזה משחק הכי חשוב. אתה יודע, טיפה לצאת מהבואות, טיפה לצאת מהבלאגן, אחרי מה שקרה עם עפולה, אתה רואה שהם מקבלים שערים גם. עכשיו לא היה לה משחק מי יודע מה ישראל הוא הבקיע גול מאוד מאוד יפה אבל ההגנה לא עובדת כמו שצריך. צריך לשנות הרבה דברים צריך לסדר הרבה דברים ודראפיץ' כרגע לא עושה מה שצריך. אני גם חושב שהשוער מאוד זה... מאוד מאכזב אני חושב שגם מרינוביץ' לא משאיר להם מספיק ביטחון. האמת לא האמת לא נגעתי בזה אבל החוליה החלשה פה באפר מר... מרינוביץ', מרינוביץ' וזה, חלש וזה מאוד וזה לא רק שזה משפיע על ישראל ולאמפקין יש לך שני בלמים ל-18 אבל, אבל השוער זה... בשער מקבל כל בעיטה גול. נכון אבל, אבל, אבל גול. זה לא משפיע רק עליו זה כבר משפיע גם על קלטינס וגם על אייבינדר וגם על החלוצים זה משפיע על כולם בסוף שאתה יודע שאיבדת כדור כנראה תקבל גול אז איפה הביטחון שלך אתה גם לא רוצה לאבד אז אתה מאבד כאילו חו... לא סתם לא הם ההגנה כרגע השנייה הכי גרוע בליגה אחרי ביתר אבל 28 שערים כבר הם ספגו אם אין לך שוער שמשרה ביטחון אז זה מה שקורה טוב לפחות מרינוביץ' לדעתי גם אני חושב שהפועל עושים מאמצים בשביל למצוא שוער אחר ו... יכולים להחזיר את צ'טקוס הוא עדיין בהישג יד לדעתי. צ'טקוס? מבחינתם זה יהיה מדהים לדעתי אם הוא יחזור. עם יד אחת הוא שוער יותר טוב מכל מה שעל הפוליטי בשנים האחרונות. לזה אני מסכים איתך. הוא היה בשנים האחרונות. לא, היו עוד כמה כאלה, הביאו את האוקראיני של השעברה, והיו פה, הביאו שם, היה כל מיני כאלה. מה עוד אנחנו רוצים לדיין? התחלנו את כל הקבוצות הקטנות יותר. בוא נלך לקבוצות המשעממות, מכבי תל אביב, מכבי חיפה. מטיילות מנצחות אתה אומר לא בדיוק מטיילות מכבי חיפה עם ניצחון על סכנין 3-1. כן אבל זה ניצחון קשה מול קבוצה של קובי רפואה שים לב שהוא בכלל לא מאמן הגנתי ולא מאמן התקופי. סבלה סבלה מכישור מאוד מאוד חסר בלי בירם קיאל בלי ים גנאים. הייתי בטוח שתגיד כישור חסר בלי נטע לביא בלי צ'רון שרי בלי דולב חזיזה. או יש מחליפים בחיפה אני יכול להמשיך את הרשימה הרכב הפצועים והנעדרים של מכבי חיפה יכול לרוץ עם מכבי חיפה לאליפות אבל זה ניצחון. איך הוא אוהב לא מבחינת שמות שחקנים נדבר על נייר נטו אבל השחקנים שהיו בחוץ בסוף לא רלוונטי קבוצה גדולה לא צריכה לדבר על פציעות בסוף שצ'רון שירי נכנס ונכנסו השחקנים. ששייכים יותר לפורמה נגדיר את זה ככה עזרו לקבוצה להיכנס לפורמה וזה נגמר עם שלושה שערים. אבו פאני שהיה נהדר. יופי של משחק. הוא גם בפקיעת הגול הניצחון בגביע 1-0 גול מאוד מאוד יפה נראה טוב. כן תקופה לא רעה בכלל. הבעיה שאמרתי כבר בתחילת העונה אם אתה זוכר על פרנזי פיירו ש... וואלה משחקים איתו בדחיפות בקשירות מחברים אותו עם אזיקים לבלם. ולא מקבל פנדל. אני לא יודע מה אתה רוצה, מכבי חיפה הבקיעה שלושה שערים, הוא לא הבקיע. כן, אבל אני לא מדבר על זה שהוא לא מקבל את הפנדל, אני מדבר על זה שהשופט, שהוא נעל עודה, והוא לא רואה. לא רואה נקודה אין הוא אין. לא רואה גם את הפנדל שעשו שם אבל של... על פיירו היו עוד שלושה כאלה גם גם עם השוער הוא לא ראה את הפנדל בסדר הוא עשה טעות <אח> הלך לעברתי כן החזיר הכל בסדר אנחנו ש... מדברים ש... עוד על הפנדל של פיירו שמה, שם שהשוער קפץ עליו ולא שגד עמוס פגע לו בפרצוף כן, את זה לא ראיתי היה פנדל היה פנדל לדעתי במונדיאל מסי קיבל את אותו דבר מסי קיבל על כלום זה נכון זה לא שייך אז זה בדיוק אותו מצב. אבל אז euh, זה לא פנדל אני רוצה קובי רפואה לא לזכותו זה לא המדד בסוף לבחון אותו מול מכבי חיפה והקבוצות לא, הגדולות לא. קיבל משחק קשה בבכורה שלו. בוא ניתן לו את הזמן יש לו קבוצה טובה בסכנין אמרנו את זה ברגע שיחזרו כל ה.. כן. שהשמיכה תתרחב קצת ותתחמם אז שבירם יחזור אז גם הקבוצה תיראה אחרת כי בירם זה באמת הברומטר הכוח הפקטור. הכוח בירם קיאל הוא השחקן הכי משמעותי בכל הליגה אם אתה לוקח פר קבוצה שחקן שמשפיע בירם קיאל הוא השחקן שהכי משפיע פה. על סכנין. אין דבר כזה באב קבוצה, אם הוא לא משחק זה עולם אחר. זה נכון. וגם מכבי חיפה לא נשכח, היא מושלמת בבית, באמת, לקחת נקודות בסמי עופר זה מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. מאוד קשה. איפה הימים שפעם לקחת נקודות בסמי עופר היה הדבר הכי קל, ב, זה היה מניה בטוחה. היו ימים. איפה הימים? שישמע מגש איזה 50 שנה. שטויות. מכבי תל אביב. עוד טיול, לביא? 2-0. הפעם סולידי. לא ראיתי את כל המשחק במלואו. אבל ראיתי הרבה החמצות ש... של ריינה. מחצית ראשונה יכל להיות, ייגמר זה 3-4-0, יובנוביץ' משחק גרוע מאוד, מלא מצבים, מלא החמצות. הוא לא בעט קצת לשער? לא יודע, יכול להיות שהוא בעט, אבל לא פגע. או בשער ריק. מכבי תיב שיחקה לא, לא ביודע כמה, אבל 2-0 מספיק חשוב לנצח, ערן זאבי כובש, זה חשוב, סבורית עשה עוד שער אחד. יכל להיגמר גם יותר, אבל 2-0 זה בסדר, כמו שאמרת, היה כמה מצבים לא ראיתי בכלל של uh, ריינה. הצלחת ענקית של דני פרץ ממשיך בכושר הנהדר שלו שוער נפלא שוער נאמבר 1. מכבי תמיד ירד בסדר. ארבע הבדל מבקה מחיפה הצלע השלישית שעפה בגביע בי"א שוב בא ליו"א ונדחה 1-0 מרותם חתואל כרגיל נכנס כמחליף וכובש סופר סאב רותם חתואל נהדר בארש... אמרנו שחיפה היא קבוצת בית אה, מושלמת אז באר שבע היא ما... קבוצת חוץ מושלמת שבעה ניצחונות משבעה משחקים, משחקים. מה יקרה שבאר שבע או טוטו מגיעה לסמי עופר. אבל היא כבר הגענו לעניין הזה של הי"א באשדוד המגרש הנהדר, בכל הדעות. היית כבר שינינו את זה זה כבר לא אצטדיון הי"א זה מגרש. י"א. רלמן משימון בסוף המשחק התראיין ואמר שזה השיפוט הכי גרוע. השנה. השנה שיצא לו לתקן. מאורל גרינפלד. מאורל גרינפלד. שזה המספר הכי טוב פה. מודה ומתוודה שלא ראיתי את כל המשחק. לא ראיתי דברים חריגים, יכול להיות שהיה כמה דברים, אבל כל הזמן שיש בעיות עם השיפוט, אם זה לטובתך, אתה לא מדבר על זה, ואם זה לרעתך, אתה רק מדבר על זה. קצת בכיין, אמרנו, רן בן שמעון הוא קצת בכיין, כשלא הולך לקבוצה אז הוא מאשים אחרים. ניצחת בגביע את אה, באר שבע, לא שמענו מילה, פה הפסדת, פתאום השופטים. עזוב, לא, לא היה פה בגביה, החלטות uh, גזמות. בגביע סיכו כמו גברים, נכון. ובמשחק הזה הם סיכו גם כמו גברים, פשוט פחות הלך להם. כן, פה הם חסרי ניסיון. תראה, במאבק הזה, כרגע, במק... מתחת למכבי חיפה, מכבי תל-יד ובאר שבע, באר שבע בא עם המומנטום של ה... מ... לפני הפגרה, מכבי... שמאוד צנח בגביע... ב... עם ההפסד לאשדוד, ובדי... נכון? אבל uh, אני חוזר איתך רגע למכבי, תסביר לי עוד פעם, למה עוד פעם החמישה בלמים האלה, ויותר מזה אני אגיד לך, יונתן כהן, אני פתח... החלטתי החלטה. רגע. אני החלטתי החלטה. נו. אני לא מדבר יותר על החמישה בלמים. די, נמאס. אמרתי מה שאני חושב, אז אני אשאל אותך שאלה אחרת. אבל אם משחקים עם חמישה בהגנה ויונתן משחק בא, בא, באגף, זה בסדר. אוקיי, אז יונתן כהן. אבל למה לא הוציאו אותו במחצית? בדיוק, הוא פתח במשחק כמגן שמאלי, שחקן כנף כזה בשמאל, יצא במחצית, מה איביץ' אמר? שהוא לא בכושר מספיק. עכשיו אני רוצה שאול אותך שאלה, בזמנו כשהוא הגיע... אמרו הוא לא בכושר כי הוא לא התאמן מספיק עם השחקנים עכשיו הייתה פה פגרה של חודש כולם התאמנו אותו דבר איך זה שיונתן כהן עדיין לא בכושר. תשאל את איביץ' תלוי לא אתה מגדיר כושר אולי הוא ב... לא מבין את זה הרי מה היה שונה בפגרה הזאת בין נותן כהן לאחרים. הוא התכוון כנראה להגיד שהוא לא יכול לסיים 90 דקות או יותר ממחצית כרגע. למה אבל כולם הגיעו באותו מצב אחרי החודש הזה. מה לא נהיה סטטוס גו בין כל השחקנים אני לא מבין אני לא מבין את השיטה של החמישה שחקנים בהגנה, אני לא מבין הרבה מהחילופים של איביץ' שאיביץ' עושה ואני גם לא מבין את העניין הזה שאתה אמרת עכשיו. אבל אני פחות מתעסק במה שאני לא מבין איביץ' בינתיים עושה עבודה בסדר. נראה מה יהיה הלאה נראה מה יהיה הלאה בוא נדבר על עוד איזה משחק נחמד שהיה או מלא גולם כן צעמום המשחק ששברת סטטיסטיקה הפועל ירושלים נגד חדרה אבל בוא נתייחס דווקא למה שהיה בסוף. למה שאמר זיו אריה זיו אריה שלום זיו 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 אריה האשים את חדרה במשחק הגנתי אוקיי okay. עכשיו נגיד אחד הוא צודק צודק מצד שני זיו אריה להזכירך שנה שעברה ש... עם הפועל ירושלים לא מעט משחקים אתה שיחקת פה על להשיג הדבר. איזה תיקו נכון? ושיחקת <עשה> בונקר חד משמעית אז אל תבוא עכשיו למאמנים אחרים לקולגות שלך. ותגיד שהם משחקים הגנתי אתה עשית בדיוק את אותו דבר בשנה שעברה ואמרת שהגיע לך לנצח אתה צודק היית יותר טוב אז אל תהיה הסנדלר הולך יחף גם אתה עשית את זה בשביל להשיג נקודות וגם אסף נימני עושה את זה. אבל בכל זאת חדרה לא כיף. חדרה, <חדרה> אני לא חדרה... רוצה להגיד מילים קשות אבל היא פשוט מגעילה פה את הכדורגל מבזל. המשחק הזה של אסף נימני. אנחנו יודעים שחדרה לאורך שנים קבוצה הגנתית. מה מסריחה את הדשא? מה אתה רוצה להגיד? מסריחה את הדשא, פוגעת בכדורגל, באמת, כל משחק זה לפגוע בכדורגל, בוא, הם לא שיחקו נגד מכבי חיפה או מכבי תל אביב שאפשר להצדיק את זה שהם משחקים הגנתי. הפועל ירושלים, גם עם זה שהיא מקום רביעי, למה אתה משחק כל כך הגנתי? תשמע, למה? תשמע, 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 תשמע. אני קצת ויש להם אה, איזה אה, שתיים חולק... שלושה שחקנים טובים בהתקפה. יש להם, כן? יש להם שתיים שלושה <laughs> אני קצת חולק עליך בעניין הזה תשמע מה, מה אתה חולק עליי אתה צודק המשחק שלהם באמת הוא לא המשחק הכי יפה לעין אבל עם הכלים שיש לנימני זה מבחינתו הכי טוב שהוא יכול לעשות. לא נכון, אני לא מסכים איתך. נמצא, וכרגע הוא נמצא במקום לא רע בכלל לא בטבלה. לא מסכים איתך. יש מה לו אדיף? אג'נדה, מה האג'נדה שלו אומרת... מה עדיף להיות נס ציונה ולהיות במקום האחרון ולהפקיע ארבעה שקלים כל משחק? לא, אבל לא, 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 לא חייב. אבל, אבל כמו שאתה אומר... בסדר, אבל... יש מה <עדיף> לעשות אמצע, לא צריך להחזיק. אבל להגזים. יש לו כלים. יש לו את סיסי, סיסי, לא, אתה לא מחזיק ממנו כבלם? מה הקשר, אבל הוא בלם, הוא יעשה התקפה? אז אני אומר, אם יש לך הגנה טובה, זה לא הגנה כמו של נ אין לך הגנה גרועה כמו של נס ציונה, אתה לא יכול להשוות. שוב, אני, שוב אני, אני מסכים ולא מסכים. גם קריית שמונה מפקיעה שערים ותראה איפה היא נמצאת. הוא לא רוצה לקחת ריזיקה. הוא שנה ראשונה שהוא מאמן קבוצת כדורגל בליגת העל, והוא רוצה לזכור את זה כשנה טובה. ולשנה הראשונה אנחנו ניתן לו את הזמן, ואנחנו ניתן לו עדיין, ניתן לו עדיין צ'אנס. ראיתי מישהו שצייץ או כתב איפשהו שהוא, שהוא אמר, לא נראה לי הגיוני, זה לא הגיוני. שהתיקו של חדרה וירושלים והתיקו של קריית שמונה ונס ציונה שווה אותו מספר נקודות. יפה. ששניהם מקבלים נקודה במשחקים וזה עולם אחר. אם היה אפשר, אף אחד לא היית צריכה לקבל פה נקודות ב, במשחק הזה. בתיקו אפס אף אחד לא צריכה לקבל נקודה. וחדרה, אם זה היה ככה, לא מקבלים באמת. הרבה נקודות. גם, גם בתיקו אחד, לפחות אתה יכול לראות מצבים בחדרה ופה ירושלים. <ש> ואני, <ש> ואני רוצה עוד להגיד עוד, עוד מילה. מצבי שינה, עוד שינה עוד אני יכול לראות. עוד פעם, אני מסכים איתך, אני לא אוהב את הכדורגל הזה, לא אוהב. עוד מ אני מבין שאתה רוצה לשמור על המקום שלך, זה שנה ראשונה שלך כמאמן ראשי מקובל, אבל אתה גם יכול להרשות לעצמך, גם בפוזיציה עכשיו שאתה נמצא בטבלה, ואתה רואה מה יש מתחתיך, וזה שיש לך הגנה לא רעה בכלל, קצת, קצת, שחק יותר לא כדורגל, לא תן לנו, תן לא לנו, הצופים, לא תן לנו לראות קצת כדורגל, אל תהרוס לנו את זה, רביע, פה ושם, רביעה בפוקס, פה ושם. אתה יכול לתת לנו הוא יותר. שומר על עצמו אני עדיין נותן לו את... אתה אני... שומר אתה שומר על העמדה שלך כמאמן תשמור גם על הצופים לראות את המשחקים שלך נכון אני מסכים אין, אני אין לא אוהב את הכדורגל הזה. אין צופים בחדרה מרוב שהוא הבריח אותם. צופים בבית אנחנו רואים הרי ליגתה לא משנה מי משחקת. אורן גולן אוהב את הכדורגל אתה חושב? לא. אורן גולן לא אוהב את הכדורגל הוא אמר את זה. הוא אוהב את הרעיונות שלו? הוא גם לא אוהב את הרעיונות של אסף נימני אחרי המשחקים אבל כרגע יש תוצ את הג'ל את הבצע קינדר הוא אוהב את כל החבילה הזאת אני לא יודע אם הוא כזה אוהב אבל הוא אוהב את התוצאות נכון את המקום בטבלה שהוא רואה את הטבלה הוא מבסוט. הוא לא חשב שחדרה תהיה במקום הזה בסדר גמור עשינו את כל ליגת העל עכשיו הייתה כמה דיברנו על משחק שהיה בו 0-0 הכי הרבה מהכל בסדר כי היה שם דברים אחרים חוץ מכדורגל קצת ליגה לאומית. אמרתי לך 3-0 קל, אתה פסקל, אמרת לי, שלושה פסקל. למי אבל אמרת קל? מכבי פתח תקווה. ומי קיבל בסוף את השלישייה? טבריה ניצחה? מכבי פתח תקווה. יפה, טבריה ניצחה, כמו גדולה, הבטחתי לך שטבריה תנצח. וכפיים אליה לא, אופיר מזרחי, כבש? מגיע לו, חברנו, יקיר המערכת, אופיר מזרחי, 3-0 הפסידה לטבריה. שמע, טבריה שלוש נקודות רק ממנה, כל הצמרת שם בטירוף, הכל שגעת, פתוח. נהיה שגעת. יש פה הרבה קבוצות טובות. מאז שעשינו את הרעיון עם עומר גולן פה, מכבי פתח תקווה לא פוגעת. דיברנו איתו ביציאה לפגרה, אמרנו שהיה להם את ההפסד הראשון, ומאז עוד שני הפסדים. מקווה שאם אני אשלח לו הודעה פה ושם, הוא בכלל יענה לי. נראה לי הוא חסם אותך כבר בוואטסאפ. הוא גומר אותנו. אתה המנחוס של מכבי פתח תקווה. הוא גומר אותנו. אבל שתי הקבוצות שמתחתיה לא ניצלו את ההזדמנות לעלות למקום הראשון. ספר לנו מי הם. גם עכו, נכון. פספסה את זה, סיימה רק בתיקו בחוץ עם שדובב גבאי החמיץ פנדל יפו, נכון. אז הם לא ניצלו את זה, ואז נהיה לנו פה הכל צמוד. כפר סבא גם הפסידו. גם כפר סבא הפסידה. אבל הפועל פתח תקווה ניצחה את אומבל פחם, אה, וגם הם שם ב... באזורית, כמו שאומרים, עידן שמש שוב כבש. בסדר גמור, ליגה לאומית. תשמע, יש לך כרגע ב... יש לך 29, ב... 29, 27, 26. יש לך 26. פה שבע קבוצות שהן פער של... מכבי פתח תקווה הם 29, עכו, יפו, דבריה, כפר סבא, גם אום אל פחם ופתח תקווה בתמונה. ברור, עד 23 לגמרי. הכל, הכל פתוח שם, חשבנו שזה יהיה מכבי פתח תקווה ועוד 15, אז לא, הכל פתוח בליגה הלאומית. כרגע הכל פתוח. משהו אתה רוצה להוסיף בנידון לביא או לעבור שער המונדיאל אני חושב שנעבור למנה העיקרית בואו נעבור למנה אז כן הוא לא יכול לשמוע כבר נראה לי את המילה הזו מונדיאל אחרי כל החודש הזה לא נביא העולם נעבור למנה העיקרית יאללה תביא לו אורז ביצים יאללה כל מה שיש וכמה קטרים בצד וכמה קטרים בצד ארגנטינה אלופת עולם אמרנו את זה שעשו הכל שמסי יהיה בסופו של דבר גם כל המשחקים אווירה ביתית הרבה קהל כולם דוחפים אותם. השופטים גם ככה הולכים איתם ככה בקטנות כל פעם שיש ספק זה הולך. השופטים הולכים עם הטובים. הש... <laughs> הם בפה גם טוב. אבל uh, מסי זה, אתה יודע, אם אנחנו נדבר על זה אמיתי עכשיו, ארגנטינה הייתה חייבת לקחת את אליפות העולם. מה אתה רואה מארגנטינה עוד ארבע שנים, עוד שלוש וחצי שנים במונדיאל בקנדה זה אמור להיות אם אני לא טועה. קנדה ארצות הברית ומקסיקו. Uh, מה אתה רואה משם? אין די בריאה אין מסי מה יהיה שם? מה יהיה שם? את פרדס ודה זה פחות טוב אני חוש זה פחות טוב עדיין אני חושב. וחוליאן. בסדר. ומקליסטר. אה. אותה נבחרת פחות מסי. שזה נראה לי די הרבה. בסדר, זה, זה, בהייפ זה פחות, אבל ארגנטינה תמיד היא ארגנטינה. איזה גמר מטורף היה, חייב להודות, עד הדקה 77 שהיה את השער 2-1, היה ד... משחק נחמד אני, ולא יותר. אני, אני, אני אדייק אותך, עד הדקה 70 שקיליאן מבפה בעט פעם ראשונה לאיים על השער, שזה אפילו הלך לדעתי למסגרת. צרפת לא בעטה לשער נכון עד הדקה 70 זה היה משחק חד צדדי אבל מהדקה 70 ועד הדקה 120 קיבלנו 50 דקות של באמת לדעתי לא הייתה עין בישראל שהייתה מצמצה. כן היה מדהים היה גמר פשוט מדהים הרמת יש שהייתה בכל הארץ הייתה בכל הארץ לטובת ארגנטינה חוץ מבנתניה כמובן. בעוז הצרפתים. בעוז הצרפתים. ובכל הבתי מלון בארץ. בדיוק ושמע המונדיאל הזה סיפק. מלא מלא רגעים, מלא מלא נקודות, מלא דברים שנזכור. הנתון הסטטיסטי המטורף ביותר זה שזה המונדיאל הפורה ביותר בשערים, 172 שערים. שע... וליגת העל ברוח הזה של הכי פורה גם מגיע למחזור הכי פורה, עד, כמו שצריך, עד, זה משפיע. עד חדרה פה ירושלים. אבל uh, uh, רק לשם השוואה, uh, שני המונדיאלים שהיו הכי פורים עד כה היו 98 צרפת ו-2014 ברזיל, 171 שערים, שזה... תראה כמה שנים עברו עד ששברו את השיא הזה בכלל, השבו ושברו את השיא הזה. כן, קטרים דאגו שישבר השיא, אבל לא כל, סתם. אבל כל זה זה בעצם משחק הגמר שבאמת שם חותמת ל, לכל הדבר הזה. אה, אם אתם זוכרים, דור הופמן לא היה מרוצה בתחילת ה... לפני המונדיאל, הוא אמר אה, שזה שארגנטינה לא הפסידה, והיא באה ברצף משחקים, אז הוא מקווה שהיא לא תפסיד, אז היא הפסידה, וזה מה שהעיר אותה להמשך הטורניר. ומשם היא עפה קדימה, ואיזה הפסד הזה. מה זה עפה? איזה יופי באמת וגם לראות את תרגיליה עברו משוכות לא קלות לא מקסיקו זה אמנם יריבה שכל 20 שנה ארגנטינה מצחת אותה 200 פעם והיא ניצחה ופולין שיחקה פועל חדרה וניצחה אותה. בסדר בסדר פולין זה לא זה אבל הולנד זה היה משחק לא קל בכלל וקרואטיה זה לא פשוט. אוסטרליה בדקה בדקה האחרונה בשנייה האחרונה כמעט היה מרטינז לקח את הכדור קרואטיה כבר נראה לי נפלו מהרגליים באותו משחק כבר לא היה להם כוח יותר לשחק ובסוף אתה יודע. הולנד כן הולנד ארגנטינה היה אחד המשחקים הטובים בטורניר הזה עם 2-2 בשנייה האחרונה שהם עם התרגיל המטורף של ורחוסט אבל נסתכל תסתכל על כל הדרך ששתי הנבחרות האלה עשו מי השתיים שהם הדיחו בשביל הגמר קרואטיה ומרוקו שתיהן התחילו באותו הבית עם תיקו 0 משחק פתיחה אמרנו את זה פעם שברה, נכון והם הדיחו את הקבוצות היותר קשות. מרוקו הדיחה את ספרד ואת פורטוגל נכון? והוסילה לצרפת נכון וקורטיה הדיחה את ברזיל נכון ואתה רואה בסוף ארגנטינה וצרפת כביכול שיחקו מול נבחרות נגדיר את זה קצת יותר חלשות מהם לגמרי לגמרי אבל ניצחו את אלה שניצחו את הקשות מהם בדיוק שזה, עשו להם את העבודה זה מה שאתה רוצה להגיד כמו שאמרת בפרק הקודם שמסי והעבדים כן. אז הם היו העבדים של ארגנטינה צרפת. הוא שומע אותך, הוא שומע, את הוא שומע. מה שאני אומר הוא לא זוכר. לי, לי אין ספקות בעניין, אבל אה, אני שואל אותך, עכשיו, אחרי שמסי לקח מונדיאל, אז מה אומרים, מסי או רונלדו? מה, מי שחקן אה, יותר אה, גדול? אה, בוא, בוא, בוא נשים את הדיון הזה רגע בצד, ואני אגיד לך את דעתי האישית. כי אני יודע שאתה יותר חובב רונלדו. אני... עוד פעם פה מחייגים אליך באמצע? זה, זה בגלל הסרט הפודקאסטים של... זה, אז... אתה יודע, אה, מה, הוא... רציתי אוקיי. להצביע לא, עוד. לא, זה הזמנות לבורגרים. אה, יפה, אין משחקים עכשיו, אבל... בסדר, אז מה, אפשר להזמין... בקיצור, אני טים רונלדו, מוצר אומר את זה כל הזמן, מעריך את מסי, יודע להגיד שהדיון הזה, מי יותר גדול, לא מעניין אותי ולא אכפת לי. ראיתי את רונלדו זוכה באליפות אירופה ובוכה, וראיתי אותו... בוכה. לא משנה שלא אכפת לך אני, אני לא יודע, אני אומר אני יודע את... שלא משנה שלא אכפת הוא לא לך רלוונתי. אבל אבל מה לעשות בזה מתעסקים כל הזמן אמרו שאם הוא ייקח אני... מונדיאל זה הוא אז, הגדול אז אני אגיד לך חצה... אין ספק שתהיה שחקנים אדירים זה ווינר מטורף זה שחקן גדול זה כל אחד מהם ענק בעיניי מסי הוא הכי גדול. אבל לא הייתי צריך את המונדיאל הזה בשביל זה אבל אני אומר בשביל אלה שהיה להם ספקות אחרי שהוא לקח את המונדיאל הוא סגר את המה את ה.. מה שנקרא ה... המסע שלו ה... נגמר ה... אם. מסי היה אומר אחרי הגמר ברעיון הראשון שלו על הדשא אני השגתי את שלי אני פורש אבל הייתי אומר כל הכבוד לו. מה הוא צריך להמשיך לשחק עכשיו לחזור לאג'קסיו ו... מה זה פורש? יש לילדת אלופות, הוא רוצה לקחת עם הטריו המטורף לילדת אלופות. לא, בסדר גמור. ואני מרגיש שהם יכולים לעשות את זה השנה הם בפה בקושר מטורף נעימה נראה נהדר ומסי מצוין יש להם קבוצה חזקה מאוד ויכולים לרוץ עד הסוף השנה. טוב כל שנה אנחנו אומרים את זה אבל בוא נראה שזה יגיע לשלבים האלה. השנה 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 השנה. אני, אני רוצה להגיד לך, איתך... אני אומר כל הזמן השנה השנה, אבל נראה כן. לי השנה. הדיון הזה של המי הכי טוב, אה, לדעתי זה רשמית סגר את העניין שאני לא מסתכל אחורה על מול פלא ומרדונה, כי לא ראיתי, לא מכיר, בדיוק, אבל מהנוכחי, אין ספק שזה החותמת הרשמית שמסי הוא הגדול מכולם בדור הזה, והגמר הזה בעיניי סימן את הכי גדול בדור שהיה, לעומת מי שיהיה הכי גדול בדור הנוכחי, הם בפה, ראינו אותו, שלושה, וגם שלושה פנדלים שהוא כבש מול מרטינס שהוא שוער פנדלים גדול ששוב ניצח לארגנטינה משחק. אי אפשר משחק. להגיע נגד ארגנטינה לפנדלים, אי אפשר עם השוער הזה. כשאני ראיתי טוב. את ההחמצה של מי זה קולומואני שם ב, ממש בסוף, שמרטינס לקח לו את הכדור, את אמרתי נגמר הסיפור בפנדלים ארגנטינה זוכה ויהי מה, כי באמת לא חשבתי שלוריס מסוגל לקחת אפילו חצי כדור. אתה יודע זה בלי שאתה רואה פנדלים. אתה אומר לוריס בחיים לא לוקח פה כדור הוא לא מסוגל לקחת שום כדור ואתה רואה אותו מזנק לפינות. נראה לי שקצת השתנו הזמנים עם הפנדלים כבר לא מזנקים סתם לכל פינה. מרטינס, מרטינס הזמן, זאת, באמצע זה לוקח את הזמן, נכון? זה גם באמצע הרבה פעמים לא מהמר סתם. אוגו לוריס קצת הגזים עם כל הקפיצות האלה סתם לצדדים וכולם בעטו לו לאמצע שם. כן, בדיוק. אבל סך הכל אני חושב לי לא הייתה פייבוריטית פה במונדיאל אבל אני חושב שעל סמך זה שראית את ההתרגשות. ואת הכמות של הקהל ואת הכמויות ברחובות שם בבונוס איירס, מיליונים של אנשים שם שתפו את הרחובות, שאני שמח שבסוף ארגנטינה זכתה רק בשביל לראות את התמונות האלה ולהתרגש איתם. כי אם צרפת או כל נבחרת אחרת, למה אם צרפת היו לוקחים, היית רואה את השאנזליזה שם. זה לא אותו דבר, עזוב, מחכים לזה כל כך הרבה שנים שם בארגנטינה, וכולם רוצים שזה יהיה הניגון, אתה יודע מה היה קורה בשאנזליזה? מה היה קורה שם, רוקדים קורסונים? מה היו עושים שם? רוקדים כוכבים, היו לוקחים אותך דרך בלגיה בשביל לראות את ה... אוי ואבוי, אל תזכיר לי את הימים האלה. אבל אני חושב שכל השמחה הזאת שהייתה, היא שווה את זה, שווה לראות את זה. לגמרי, חד משמעית וראינו גם את הקהל שמגיע, מי מגיע? נבחרת ארגנטינה מלעשון את כל האצטדיון, לבד. וזה כיף לראות את זה, ונראה לי באמת גם ראוי, איך אומרים, מלמעלה היה כנראה סגור שמסי זוכה. ככה בשליפה להביא, תן לי את השחקן בעיניך במונדיאל הזה, שהוא השחקן הכי מאכזב במונדיאל. הכי מאכזב? השחקן בעיניך הכי מאכזב. השחקה שלך. קווין דבריינה. וואלה, בדיוק השם שחשבתי עליו. וואלה, גם אני חשבתי ולא קראנו מאותו דף. והשני זה כריסטיאן אריקסן. אריקסן? אריקסן. עשו עליו כל כך הרבה הייפ, והבן אדם חזר לשחק עם קוצב לב, עם הכל, ולא עשה כלום. נכון, אבל לא הייתי לוקח אותו יותר... אני חושב שיש כאלה ש... נבחרת דנמרק היו מאוד מאכזבים. אין הבדל מבחינתי בין דבריינה לאריקסן במה שהוא נותן לנבחרת שלו. ושניהם היו מאכזבים. כן, אבל דה בריינה שחקן ברמה יותר... אני דבר. יכול להגיד לך גם שגארט בייל היה מאכזב, אבל הוא קבע שערים בסופו של דבר, ו... והיה שם שלישי. אבל קווין דה בריינה זה קשר שאנחנו אומרים קשר מספר אחד בעולם. נכון, דה בריינה אנחנו לא מסכימים שלושתנו. לא עשה של כלום, ששתנו. לא עשה כלום. מבחינתי אבל עוד אחד שאכזב, זה לא בגלל שאני לא כזה מחבב אותו, נאמר בעיניי, שוב מאכזב. בסדר כבש כמה שערים הוא אבל, אבל הוא כבשה לא, הוא לא מספיק סוחב את הנבחרת הזאת לא מספיק מנהיג וזה עוד פעם לא עם חושב, כל הדיבורים של לא אחר חושב, כך לא חושב שנאמר אה, אמור להיכנס פה בתור המאכזב בעיניי הוא מאכזב ציפיתי ליותר לי מברזיל בכלל וממנו בפרט אנחנו... לא את ברזיל כזוכה, שנינו. נכון יש מונדיאל בוא תביא את עצמך תראה לנו שאתה שחקן של מניטייב שאתה באמת שחקן גדול כמו שמחזיקים ממך. וכמו שתמיד חשבתי, הוא לא באמת שחקן כזה גדול, והוא גם לא יהיה אף פעם גדול. באחת הנבחרות המאוכזבות אני יכול לתת לך שני מצטיינים, ולדעתי אה, ראינו סוף סוף אחד מהם מה היכולות האמיתיות שלו כשהוא משחק בקבוצה שמחה ותוססת, ואני מדבר על ז'ואר פליקס, שסוף סוף הוא משחק בנבחרת, בקבוצה שרוצה לשחק כדורגל, לעומת אתלטיקו חדרה מדריד, אז אה, ראית מה הוא huh יכול مسיגעונה. לעשות. ל, לראיה, 6-1 של שווייץ והוא היה מצטיין במשחק הזה והשני זה החבר שלו ברונו פרננדש שכשרונלדו לא משחק אז הוא נראה הרבה יותר טוב. כן אבל זה לא תופס ראית. הם לא יוצאים נגד מרוקו ראינו את ה... ראינו שרונלדו רונלדו היה צריך להיות שם. בסדר, ההברקה הזאת עבדה פעם אחת. לא, לא תמיד השישייה הזאת נגד ג'וויץ נראה לי סינוורה אותם שם והם עפו על עצמם כמו השביעייה שספרד נתנה לקוסטריקה אין מה לעשות שהכימיה לא מספיק טובה בנבחרת אני חושב שבחינת נבחרת פוטנציאל אולי הכי טובים. באמת שחקנים מדהימים קישור לדעתי הכי טוב במונדיאל היה אבל ברגע שהכימיה לא טובה וזה לא חבר שלו וזה לא חבר שלו והכל מחנאות נכון הייתה אין... שם מחנאות וזה זה מוגזם. וזה כמו גם בגרמניה וגם בבלגיה כל הנבחרות האלה שהיה בהם את המחנאות הזאת לא הצליחו ופ... כל והנבח... כך. זה הנבחרות של הדור הקודם. כבר הזכרת גרמניה שהיא נבחרת מאוד מאוד מאכזבת אז בגרמניה בעיניי גנברי בעיניי חלש מאוד צעקה שאני מאוד מחזיק ממנו מאוד מאוד מחזיק ממנו. אני חושב שכל הנבחרת <אח> הגרמנית הייתה חלשה. כן אבל גנברי יש בו משהו מיוחד שהוא מקבל כדור עושה דברים נפלאים נגיד מוסי אלה למשל. אני לא יכול להגיד שהוא מוכזם ממנו, הוא עושה דברים מדהימים. הוא היה טוב, הוא היה הכי הוא טוב, היה טוב בגרמניה. הוא היה פשוט מייפר הכי טוב מכולם. הוא עושה דברים יפים, לא הלך לו, משקוף, קורה, הלאה, מלא דברים. אבל גנברי, כלום. כל עשה ה איזה גול אחד. נבחרת גרמניה הרקום. בנויה, כמו שאבירן אומר על מחנאות, אז ביירן ולא ביירן. וזהו, ושם זה, זה נופל. כי אלה של ביירן אה, באים משחקים אחד עם השני, ופול קרוג מגיע, וכאילו, תנו לי לשחק, והוורדס, תנו לי לשחק, ומולר מהצד, זו זו ז כאילו זה, זה פחות או יותר מה שהרגשתי מהעשרות. כן, זה, זה הרגיש זאת? ככה, וגם אמרו את זה שהייתה את כל, היה את כל הבלגן הזה. שני שחקנים, ככה, שני שחקנים, שחקנים שאני מאוד, לא אני, אני חושב שכולם מאוד התרשמו מהם, אחד זה אמראבט, הקשר האחורי במרוקו. רצינו, רצינו להגיד, הקשר של פיורנטינה, יופי, יופי מונגיאל, של קשר, פנטסטי. איזה יופי של משחקים הוא נתן. אמראם אבט. אמראם אבט. אה, אמרם אמראם אבט, זה כשהוא גדל בפז. בפז שמה, בפס. במרוקו. הוא רואה הרבה שנות ה-80. כן, הוא מושפע. כן, כן. ו... להתחבר ל... וגוורדיול, הבלם של קרואטיה. גוורדיול, יופי של בלם. מצויין. והוא רשום בפרקס של גוורדיולה. נכון, של גוורדיולה. של גוורדיולה. למרות, אמרנו... התחלנו עם הצחוק ידה. זה מגיע תכף לכדורסלם, להימורים, אתה רואה? יאללה, יאללה, יאללה. ככל שאנחנו מתקדמים, הוא נכנס לזה. אבל הוא בלם בעיניי הכי טוב במונדיאל למרות הספסוף שעשה לו שמסי. בסדר, שמסי עושה אתה משתחווה. כולם רוצים את גוורדיאול, בוא נראה מי תזכה בו. ובמילה אחת, היה לנו חודש פשוט מדהים. מטורף. לגמרי. הייתה תחושת ריקנות ככה אחרי הגמר. אני אגיד לך מה, זה כאילו בגלל שזה חורף, וזה אמצע העונה, זה לכולם, זה כאילו הכל הזה, כל הטורניר הזה שהוא... מוגדר נולד בחטא נגיד את זה הטורניר הזה ספציפית לא כל uh, מפעל גביע העולם אבל uh, באמת היה פה משהו היסטורי uh, ברמת הארבעה משחקים ביום שאתה מ-12 ועד 12 מרותק למסך uh, וזה פשוט היה אתה חבייה. גם היית מרותק למחשב. לא בין השעות האלה אני בעיקר למסע בוא נגיד שב-12 ל-12 מטה מרותק זה בעיקר הרבה גם מרותק לפרשנים ולפרשניות שהיו בערוץ שדיברו בלי הפסקה נכון אנחנו גם בוא לא נשכח שאנחנו סוג של מסתכלים על זה על כל המרכיבים של המונדיאל אבל תחשוב רוב האנשים זה אנשים שהם לא כמונו חיים את זה ואמרו להם יש מונדיאל והם יושבים ורואים ונהנים ולא מעניין אותם עכשיו שזה קטר וכל הזכויות אדם וכל הדברים האלה הם באו ראו כדורגל נהנו. והיה כדורגל לא רע בכלל. במרבית שלבי הטורניר. איזה פרשן הכי אהבת במונדיאל אבירד? הפרשן אה, של המשחק או כזה באולפן? באולפן. אה, באולפן, האמת שלא היה לי פייבוריט. אני לא אגיד לא אהבתי את כולם, אבל לא התחברתי לאף אחד במיוחד. מה איתך להביא? אני יודע מה אתה תגיד, ואני אזרום איתך, כי זה איתי שכטר שהוא באמת הוסיף את הצבע שלו. מאוד מאוד אהבתי. לא אבל עוסק... גם אהבתי קצת לשמוע את קריס סנדל, כ... לא מעט. כ... אמרת פרשן. בסדר אל תהיה קטנוני נו די. לא אבל קארין ואושרת שאושרת דרך אגב עשתה את הפריצה שלה בטורניר הקודם. שדרת המשחק של... פריצת השנה. עשתה את הפריצה בטורניר הקודם ובאמת השילובי צמדים של השדרים פרשנים היו מטורפים. כהן את כהן נאמבר וואן גם שרון ואושרת... מודה מאוד אהבת כהן את כהן. נאמבר 1. גם שרון ואושרת עשו אחלה של עבודה ביחד. אורי ונדב כבר רצים שנים עם נבחרת ישראל אז הצמת שלהם עובד. עמיחי ומוטי היו החוליה הכי חלשה לדעתי בשרשרת פרשנים. כן? החלשה מבחינת... זה הבחור לא חושב ככה, הוא חושב שזה מספר אחד. בגלל מוטי, אני מאוד מחזיק עם מוטי כפרשן, בעיניי הוא מספר אחד, הוא קצת נותן לי צבע מעבר לכל הדיבורים. אורי אוזן קצת מנפח אותי במספרים וכאלה, אז אני מעדיף את מוטי יווניר. הוא אוהב לדבר על השחקנים שהוא איבד אותם בנוער. אבל מי שהיה חסר לי, באמת, זה... אתם מפה הוא אימן בנוער. החבר'ה של פעם קצת, היה חסר לי פה איזה יורם ארבל כזה לגמר. רציתי להגיד. היה יושב לי טוב קצת משהו פחות צעקני אני לא כל כולם נהיו צעקנים יונתן כהן אגב שאמרת הוא לא מהצעקנים אבל יעקב יעקבי בעיניי משדר הוא מטריף כיף כיף איתו אבל די אני יושב אוכל רואה את המשחק העיניים שלי על הצלחת לרגע אני שומע צעקן אני רואה כדור בחצי בכלל. לגמרי תירגע בטירוף בטירוף. בטירוף יורם ארבל היה יושב לא רע עם איזה משחק גם רמי וייצה יושב לי לא רע. כן האלה של פעם אני אוהב. יאללה רוצים להתקדם כדורסל אנחנו חברה יאללה מלא כדורגל היה פה יאללה כדורסל מכבי תל אביב מפסידה בווירטוס אחרי שהובילה רוב המשחק שוב החלטות לא טובות. לא עובד שם משהו אה, בוא נדיין טיפה על ה... מה שדיינו פה לפני קטש. קטש קטש גם על אה... השמירה אישית לא אישית גם כן אישית גם קצת בכיין מדבר שטויות לדעתי השמירה שם של וירטוס אמרו בוקס אנד וואן מה שנקרא ארבעה שחקנים בפנים. ואחד שומר אישית את, את לורנזו בראון וברגע שמחסים את לורנזו מכרסים את מכבי הוא מוקריס. אמר שזה השיטת הגנה הזאת זהו מזכיר לו את המשחקי נוער מפעם כי לא משתמשים בהגנה לא עושים את ההגנה הזאת יותר. אז קטש מה זה בוקס קיבלת בוקס בוקס קיבלת מסקריולו שעשה את ההגנה הזאת גם נבחרת ספרד ולקח אליפות אירופה חוקי וגם עשה את זה כעוזר מאמן. בטורונטו ב-NBA אפילו עושים את ההגנה הזאת וגם לורנסו, מה... זה לא שלא לא לא היה טוב במשחק ובוא הוא שיחק, אתה לא מאמן היה כדורסל דורסל, אתה מאמן כדורסל אתה צריך להיות מוכן להכל מה זה משנה סוג של הגנה. אז סקריולו לא עשה לו בית ספר בסוף. מה שפצת עצבן אותי במשחק הזה? באמת. היה רבע שלישי שהוא נתן ליפתח זיו לשחק. ליפתח זיו ביורוליקש מה מה קורה נתן פה? נתן לו לשחק. כן מי שישמע איזה סגל כבר יש לו. הוא היה טוב. טל אסיסט אחד יפה וזה, הוא ירה לספסל בשבע הבדל, שש או שבע הבדל למכבי. ואז הם חזרו למשחק אה, וירטוס, ואז הם עלו ליתרון אחרי הרבה זמן שהם לא הובילו, והם שמרו על היתרון, בסוף הם ניצחו, עצמו זה, בסוף הם ניצחו. נפתח זיו לא חזר. כלום, שום דבר. זה, אם זה היה שחקן אחר זר, גם אם זה היה סתם שחקן, הוא היה חוזר בקלות. נכון, אם זה היה הולינס למשל, היה חוזר. חוזר. והוא לא טוב. ואם זה היה ג'לן ארדמס, גם, לא טוב, היה חוזר. ואם זה היה ניבו, היה ח כל אלה היו חוזרים, למה הם חוזרים? הרוטציה לא טובה ממכבי, זה באמת נראה שזה... הדרכון פה משחק תפקיד בהחלטות האלה של קטש, ותן לי מילה אבל על הסניור שלי. הצלחתי לך שהוא יהיה טוב, לא? המשחק של תאודושיץ' היה ברמה מאוד מאוד גבוהה. מאוד מאוד גבוהה. הזכיר קצת זה, הימים שלו מפעם, מצעסקה. המבט על השחקנים, המסירה, השלשות, פשוט פנטסטי. הזכיר לנו ניחוחות מפעם. אנחנו מאוד אוהבים, שחקן גדול. מאוד אוהבים אותם. מה מחכה למכבי השבוע? מכבי uh, פוגש את הקבוצה שנמצאת במומנטום הכי גרוע ביורוליג, אחד. אלבה, אלבה ברלין, 11 הפסדים. 11 הפסדים רצופים. וכמובן עם הליגיונרים, עם uh, תמיר בלאד וזוסמן. זוסמן. ומעודו לא. ומעודו לא. למה הוא לא ליגיונר? לא, כן. אה, מעודו לא, לא, כן נכון. משחק. כן. הוא חזר לשחק, ודווקא מאז שמעודו לא חזר לרוטציה, תמיר בלאד קצת ירד. בתקופה שמעודו לא היה בחוץ, תמיר היה יותר טוב וגם אלבא נראתה יותר טוב. נשמע סך הכל הגיוני. אבל תשמע, הם פתחו את העונה עם שלושה ניצחונות ומאז 11 הפסדים, זה קיצון לקיצון משהו מדהים. נשאל אותך מפילת ההימורים מה אתה חושב שהפעם יקרה. אה, אני אענה לך, אה, אבל זה יהיה משחק לא פשוט למכבי גם בגלל שזה בחוץ, אנחנו יודעים שמכבי היא קבוצת חוץ לא טובה. Uh, ובוא נראה מה יעשו uh... בוא נרוץ ככה קצת מה היה... יעשו הליגיונרים נגד מכבי בוא נראה מה יעשו ליגיונרים ובוא נראה מה קטה שיעשה עם מכבי תל אביב צריך לנצח את המשחק הזה. אל תצטרך גם בווירטוס בעיניי אבל מקווה מאוד שהוא ינצח ויחזור למאזן חיובי. Uh, בוא נרוץ קצת על עוד משחקים. הסבירו תחוזר לברצלונה ברצלונה נראה טוב. כן. בנצחת uh, גם במונקו משחק קשה מאוד וגם אחרי זה בבית את פנטי נרקוס. Uh, פנרבכט שני הפסדים רצ נכון? החתימה את קוסטס הנתת נתת הקומפו, אח של יאניס, מכבי רצתה אותו, ונרבח ששמה עליו את היד, הוא זה שחקן גדול. רוצה ורוצה ולא מביאה. כן, כמו עם וילדוזה. וילדוזה, ועכשיו קמפצו, חבל, איזה שחקן, איזה שחקן, תראה איזה שלישייה הולכת לכוכב. הנה, הכוכב האדום חתם קמפצו, קמפצו, נדוביץ', וביחד עם קפצו, זה שלישייה מהסרטים. אדירה, אני מניח שחלק מהשיקול. הפנים פחות טוב, אבל שלישיה מהסרטים אני מניח שחלק מהשיקול שלו זה היה לשחק עם וילדוסה שמה בצמד הארגנטינאי בקו האחורי אבל אבל אמרנו עם שתי הפסידים רצופים גם בבית לבסקוניה שנראית טוב ומנצחת כבר שניים או שלושה משחקים רצוף בסקוניה בכושר נהדר ניצחה את שתי הטורקיות בחוץ גם את הנדולו גם את פנר נראית נהדר קבוצה שחשבנו שהיא תהיה אחת הגרועות. אבל בנתה יש לה גאנר ושחקן פשוט נפלא מרקוס אאווארד יופי של שחקן קוצר שחקנים שאנחנו מגלים פה השנה שבסקונה הולכת להיות קבוצה יש לך משהו להגיד? קוצר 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 נשימה יש לו פה באייטם של הכדורסק זהו מה נגיד אנחנו מחכים עם היורוולינג קצת ליגת העל. <אח> לא בכדורגל תירגע. היינו שם, היינו, לא היינו. לא חוזרים היינו. אחורה. טוב, מכבי הזכרנו, היא, היא מגיעה למשחק מול אלבחי ניצחון על גלבוע גליל. שהיא האחרונה. כן, שהיא האחרונה בטבלה. הפועל ירושלים הפסידה לבאר שבע באופן מפתיע אחרי שהייתה מומנטום טוב. הפסידה לה בקונכיה שם. סט שלי בליגה שבע. אני חושב ברציפות. הפסידו גם שבוע שעבר. הפועל חולות קיבלה בראש. מגליל עליון. ירושלים, רק נזכיר, שהיא עלתה לטופ 16 בליגת האלופות של פיבה. לפתחות יפה מאוד בגרוש אפקה. צריכה את גרוש בחוץ. חולון הזכרת, אז חולון קיבלה בראש, 20 הפרש היא קיבלה מגליל עליון. תזכיר מה היא עשתה באירופה גם. ובאירופה היא גם אכזבה, הפסידה בהערכה לאוסטנד, הבלגית. קבוצה די חלשה שלא היה לה על מה לשחק. חולון בדקה האחרונה עם ארבע צ'אקות הצליחה למשוך את המשחק הזה להערכה. בהערכה נגמר לה כבר הכוחות, היא בסדרה מול קבוצה אחרת ואם היא תעבור איפה תשחק אם היא תעבור היא תיכנס לבית יחד עם הפועל ירושלים יש עוד אופציה עוד קבוצה ישראלית קונסטלציה אתה אוהב את המילה הזאת נכון קונסטלציה אז בקונסטלציה מסוימת אם הרצליה תצליח לעלות ותעבור גם את הסדרה שלה בפליין גם היא יכולה להצטרף לבית הזה ולהיות שלוש ישראליות תביאו עוד כמה קבוצות ישראליות ועושה ליגה ישראלית שמה בית ישראלי זה טוב לנו בוא נדבר על הפועל תל אביב. שממשיכה עם הכושר הנהדר שלה. היא לא שיחקה אמנם בניגה. היא גם ניצ... אז נכון, רציתי להגיד שהיא ניצחה אתמול גם ביוון. היא ניצחה את פרומיטיאס ביורו קאפ. ג'ורדן מקרה הנהדר עם 26 נקודות, אבל והיא עשתה זאת למרות שג'ייקובן בראון פצוע ולא משחק. יש לה קבוצה מצוינת. כן, המשחק שלהם עם הרצליה נדחה בגלל העיקוף שם שהיה להרצליה לה בשלג. קבוצה שיש בה ישראלים טובים, תמיד תהיה קבוצה טובה. Uh, זה נכון זה נכון ואם כבר uh, אתה יודע בעצם הפוך בוא נלך על איפה שאין ישראלים כמעט אבל קבוצה נהדרת נס ציונה וואו, והפעם בפינתנו לביא אתה לא כזה לא נראה לי מכיר שמעת אבל לא היית שותף לפינה <laughs> לא <laughs> כמה אסיסטים עשה די ג'יי קופר במחזור האחרון <laughs> תן ניחוש אני מהמר על uh, 15 <laughs> היית קרוב 17 17 אסיסטים לדי ג'יי קופר הוא <laughs> לא קרא את התוכן. הוא לא עבר על הקובץ. לא, לא קיבלתי את הכדורסל, השמיטו לי את זה בעריכה. <laughs> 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 את, את אתה את משמיט <laughs> את זה, <laughs> אני חושב. הבן אדם, כל משחק, קרוב ל-20 אסיסטים, מכונה של אסיסטים, אה, שאר הזרים איתו נהדרים, טיילר ביי אמרנו, מיינסים דאבל דאבל, הלהיט של הליגה נס ציונה הבטיחה את המקום שלה ברביעייה לקראת ההגרלה של ה... לקראת השמינייה שעולה לרבע גמר הגביע באופן אוטומטי, יופי של עונה שם עושה רעד חסים. יופי של עונה, יופי של עונה. הפועל חיפה גם משהו אתה רוצה להגיד עליה? הפועל חיפה הפסידה לנס ציונה. אה הפועל חיפה בעצם הפסידה לנס ציונה. שתי הקבוצות שאני מאוד מחזיק בהן. רציתי לדבר על הפועל אילת, שהחמאנו לה שהיא חזרה לעצמה ועם שני הפסדים רצופים. קיבלה 24 הפרש מקריית אתא באופן לא ברור בכלל איך זה קרה. לא ברור, לא... לקום את הבלגי, 15 נקודות, היה חצי כוח באילת. לגמרי. יאללה, מתקדמים. יאללה. איזה פינה עכשיו? היא מורים. הפינה של? כרגע של מודן, היא ברגיל של לביא, אבל אתה פעמיים ברציפות ניצחת. וואו, זה ניצחונות גדולים. תשמע, לביא, אם כל שבוע הוא מצמצם עליך באחד, הוא עובר אותך עד סוף העונה. מתי אתה, אתה מגדיר את העונה, סוף העונה? סוף לעונת ליגת העל. בדיוק. זה, זה הסקאלה שלנו. <ע> <ע> יאללה, <ע> אתם רוצים... כי מ... משכנו את זה שנה שעברה עם כל מיני סקנדינביות בתחילת העונה. הפעם החלטתי עד סוף ליגת העל, הוא יכול לעבור אותך, אבל זה ייקח זמן. <ע> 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 מי יודע, מי יודע. לביא בוואטסאפ? א הוא פה, הוא פה, כן בקולו הוא יגיד הנה אני כאן. יכול להמשיך? לא. יאללה, אולי עדיף ש... חמישי, אלבה נגד מכבי תל אביב, זה קורה בשעה תשע, לה וי. איקס, אלבה. אלבה. נראה אם הקשבתי לכם אי פעם. אלבה הוא... המוח. למה בשלוש בצהריים משחקים באמת? לא, זה אני רשמתי את השעות לא נכון. אה. אתה מבין? זה... מה לעשות? היה לי שבוע קשה. מה שלוש בצהריים? לא, השעות שסימנתי פה במשחקים הם לא נכון, הוא מסתכל על המסך פה, על המסך הלב. הוא מנסה לעשות לי הטיות, אתה מבין? אני אמרתי שעה תשע וזהו. אתה רואה? אתה אמרת שאתה מקשיב לו? פה פיזית באולפן אתה לא מקשיב לה. יפה מאוד, המוח. אני הולך עם לביא, אני אומר שאלבש שובר את הרצף הפסדים, מנצחת את מכבי. מכבי תהיה מנצחת. טבריה נגד עכו. בפינתנו מה קורה עם טבריה? ליגה לאומית. לביא. משחק צמרת. איקס. איקס. המוח מומנטום עם טבריה אחת אחת טבריה הופה אתה איתי איתך. זהבתא והניצחון על פתח תקווה שבת בטדי הפועל ירושלים של זיו אריה נגד קריית שמונה של כנראה ניר ברקוביץ כבר על הקווים על הקווים כן כן הוא שמיט בשעה חמש וחצי להביא שתיים. שתיים קריית שמונה. אני שוב הולך פה עם להביא שתיים פרימיירה מאמן חדש. אני הולך נגד זה הפועל ירושלים זה התעייפה. סבבה אחת הפועל ירושלים. איזה צפוי זה שבת נס ציונה נגד אשדוד זה קורה בשעה שש. זה לא בי"א. לא. זה בי"ד מושבה. איקס. איקס. אבירן. גם פה אמור להיות מאמן חדש עד אז זה נס ציונה ושזה יהיה העוזר. אולי רן בן שמעון יאמן את נס ציונה בדרך. אז נס ציונה תנצח גם פה חילופי המאמנים יעזרו אחת. שתיים אשדוד. מגוון.

לא? יאללה בסדר אה, אז שלחו לנו את ההימורים שלכם המגוונים שלכם הראשון שיעבור את אחד מאיתנו אתה יודע שאם הוא לא היה אומר uh, ביתר אני הייתי אומר ביתר אני יודע אתה אוהב את הגיוון יאללה יאללה הביתר אתה אוהב את הגיוון אז אה, הראשון שיעבור את אחד מאיתנו יזכה בארוחה נהדרת מתנת בורגרים בסר בני ברק מסייד הבית שלנו וגם השבוע מישהו הגיע לאכול ארוחה פנה אותה כמו שצריך נהנה צבא והלך. גם עכשיו בפוסט עידן תקופת המונדיאל עדיין כיף בבורגרים ואחלה אוכל שווה לשלוח לנו את ההימורים. אתה אומר פוסט מזכיר לי את פוסט קורונה זה בדיוק מה שחשבתי עליו ולא רציתי להגיד. חשבתי פוסט בפייסבוק תעדכנו ברשתות החברתיות בפייסבוק באינסטגרם בטוויטר להביא צייץ בשבוע האחרון יקפתי והוא צייץ. כפרה עליו אני ריטואטתי אני לא מצייץ אתה מצייץ אני אומר הטוויט. אה אתה מבין אני לא מבין בסמנטיקה פה אני לא מבין. זה. ריטוויט זה קוואט שזה ציטוט אני עושה ציטוט מחדש. מודן פה היה סק בדידים. לא לא. ימשיך כבודו? ימשיך כבודו. זה בפייסבוק בשפת הפייסבוק זה נקרא שייר. שייר. אז בטוויטר זה נקרא. לוי תעשה לי איזה סדנה קטנה על הטוויטר אחרי הפרק הזה. רגע שנייה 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 שייר. לשתף okay. לשתף את uh, עדכנו ברשתות uh, זה אמרתי כבר אבל תשמעו אותנו בספוטיפיי בסאונד קלאוד תסכירו לנו לנו חברים שוב אנחנו אומרים אם אתם אוהבים את מה שאתם שומעים ואוהבים אותנו בעיקר את מודן תצביעו לנו בתחרות של פודקאסט נכון. השנה קטגוריית ספורט תסמנו שם פורשים בסיס דקה אחת על השעון ותפרגנו לנו מה קרה מי, לא אנחנו עבים... בלעדיכם אנחנו חבר. לא ממוסחרים. ולא הפרסומות ולא כלום אנחנו באים עושים את זה מהאהבה בשביל הכיף שלנו ומחלקים שוברים לבורגרים. מה רע? מה רע? גם שוברים לספוטיפיי מי שרוצה. מהכסף הפרטי שלנו. לא ובשעות מסוימות בבורגרים גם שומעים את הפודקאסט הזה. נכון נכון נכון. יש הקרנה בספוטיפיי. הקרנה בספוטיפיי. הפרק יוטיובים בלופים. לביא נהניתי מאוד. היה כיף גדול. שמחים שחזרת. מאוד. תבוא, תבוא יותר. אני אשתדל. תבוא, תבוא. המוח, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, חבריי, היה כיף. ונגיד חג שמח. חנוכה שמח. שמח. תאכלו הרבה ספגניות, או שלא תאכלו הרבה ספגניות. חג, חג המכבים, בבקשה. חג המכבים, בבקשה. ומה אנחנו? פורשים בשיא.